הבית הזה, מאז שהתחתנתי, אני גרה פה. אפילו יתנו לי מה שיתנו לי. לא יודעת, אולי הטיפוס שלי, גם הילדים שלי, אם לא. הם פה נשארים. זה יש פה 2.5 קילו קמח. מלח. שמרים, קצת שמן. אני לא יודעת, אני זוכרת מאז שהתחתנתי לא קונה לחם מהמכולת, רק לחם. לא, אפילו קילו אני עושה. רענדי רענפני, רענדי רמקול. במרוקו לא היה לנו يعني, בית שלך שאת יכולה להיכנס ולצאת, שתי חדרים וסלון, לא. חדר, 18 ילדים, אפשר להיכנס בה. כשבאנו ממרוקו לישראל, אנחנו לא היינו הרבה עשירים. לא יודעת, אני לא זוכרת איך הסתדרנו, אבל בסדר. אמרו לנו שיש בלוק שבונים אותו לזוג צעיר. אז הלכנו, נרשמנו וזה, זכינו בהגרלה. הייתה לנו דירה קטנה, בלי חלונות, בלי... אני זוכרת, שתי חדרים וסלון. פינת אוכל ומטבח, מספיק. בשביל זוג צעיר זה מספיק. אני זוכרת, הסתדרנו. זה בסדר, היה צפוף, 54 מטר, 6 נפשות. שתי ילדים, היו גם שתי מיטות, מזרון ברצפה, אני יודעת, הסתדרנו. והלכנו לעמידר, הייתה בית מול ריק. אז אמרו לנו, לא, אתם צריכים לקנות. לא הייתה לנו אפשרות לקנות, אבל לאט לאט, כתבנו ושלחנו עד שאישרו לנו את זה, לקחנו את זה מהעמידר. זה יתפח קצת, אחר כך נעשה צורות. כשקיבלנו את הבית השני, אז כל אחד התפנק, רוצים חדר וחדר. אז כל אחד התחתן, אחד הלך לקח את החדר השני, השני עוד פעם התחתן, לקח את... עד שנשאר סתם, זה ריק. כשהם באים לחג, זה קצת קשה, יושנים, פותחים. וכולם, תחליפי דירה, תחליפי דירה. נשארתי פה. לא יודעת, רגילה, ילדים, כניסה, שכנים. לא אמנם, יש לי שכנים טובים, כולם רוסים. זאת אחותי. בואי! בואי תראה, בואי! בואי תראי מה יש לי פה! כמה? תעשי רק 4. 3? לא, לא יספיק 3. לא יספיק. כן. מה שטוב בשולחן הזה? על מטר, 3, 2, כמה שאת רוצה. אבל שעוברים, זאת אומרת, 10, 15, כשבא ילד, 17, 18. אבל פעם אחת היה קשה, בפסח, באו קוף לעבוד. אני לא מתרגשת שהם באים. אני כועסת שהם לא באים. אחד בא כרגיל, עכשיו הוא אמר אפשר. היא שמסדרת את זה. יאללה,
עשינו שולחן לפני שנבשל. עוד מה עוד? יין אחד מספיק. הנה שתייה שקניתי במבצע. עוד משהו בשולחן? הגענו לפירות, סיימנו. Ha ha ha.